ויפין מכליו של אחשוורוש. למטרונה, שהייתה לה שפחה יפה. כל זמן שמבטת בשפחתה, היו פניה משתנות. כך כל זמן שהיו כלי בית המקדש מביטין בכליו של אחשוורוש, היו משתנים כליו ונעשים כעופרת. האגדה מספרת כי הכלים השונים שהיו בסעודת אחשוורוש היו כלי המקדש. זוהי מסורת אגדית יחסית מוכרת, המוצאת את ביטויה במנהג המקובל לקרוא מילים אלה בניגון של מגילת איכה, בזמן קריאת המגילה. והנה במשל המובא במדרש אסתר רבה יש חידוש. לפי המשל, הכלים השונים אינם כלי המקדש, אלא הם דווקא הכלים של אחשוורוש. כלי אחשוורוש נעשו שונים לאחר שהביטו בכלים היפים של בית המקדש. וכלים מכלים שונים, וכלים בגלל כלים נעשו שונים. כלי הזהב היפים של אחשוורוש נראו לפתע כמו כלי עופרת, כשהעמידו לידם את כלי המקדש היפהפיים. באופן דומה, גם אנחנו השתמשנו עד היום במהדורות אסתר רבה שבדפוסים השונים. אולם כעת, מי שיצאה מהדורה המדעית של תבורי עצמון, היא בעינינו כמו אוצר יקר, שכל דבר אחר מתעמם ומחביר לצידו. הערב כינסנו כאן חוקרים מתחומים שונים, מתחומי המדרש, הפיוט והאומנות, שיציגו בפנינו תמונה צבעונית ורבת פנים של מגילת אסתר ושל המדרשים למגילה. אני מזמינה את פרופסור דוד גולינקין, נשיא מכון שכטר למדעי היהדות ועורך ראשי של מפעל המדרש, לשאת דברי ברכה. בבקשה.